שלום, היום נלמד איך להכין ריג לדייג חופי בעצם. אנחנו צריכים סביבל, חוט מ-0.35 עד 0.50, משקולת וקרס. אז ככה, בואו נתחיל. יש לנו פה חוט, משקולת, אבל אם אין לכם סביבל נגיד או משהו, אז תעשו כזה קשר. כמו שאני עמדתי הרי לכם, רק שנייה אני מוציא את המזרחים. ככה. פה אנחנו בעצם ניקח את זה ניקח חתיכה כזאת של חוט ונדגים לכם את זה. זה בעיקרון זה 0.30, זה גם חוט די מומלץ, יכול להחזיק את 5.5 קילו. יש לנו פה חור במשקולת, כפי שאתם רואים, נכון? יפה. אנחנו משחילים אותו בדיוק כמו חרוז, אוקיי? הנה. לאחר שהכנסנו אותו, כפי שאתם רואים, אנחנו נבנה את במקום סביבל אני אראה לכם איזה קשר צריך לעשות, אוקיי? אז זה ככה, אתם לוקחים את החוט, מקפלים אותו ככה, עושים ככה עם היד, אז יוצא לכם 2 כאלה, כן? יפה. את האחד אתם מכניסים פעמיים לתוך 2 הרצועות ומעתקים, ואז יוצא לכם כזה כמו קשר לולאה, אז זה לא יכול לצאת, רואים? לא יכול לצאת פשוט. זה עכשיו אנחנו פה צריכים לשים קרס, נכון? שנייה, אז תראו, אנחנו ניקח את זה ופשוט אנחנו לוקחים את הקרס וקושרים לזה. לאחר מכן אתם פשוט שמים על הקרס את הפיתיון ואתם זורקים לים ומקווים שיהיה לכם דג.